דינג, מי זה? קופרובסקי. מי? קלרה קופרובסקי. שלום גברת. מה יש? אמרו לי שהיום אפשר לקבל... שעה, לא מדברים בחדר מדרגות. אפשר להיכנס? מה זה? מה? זה, הקטן. זה הילד שלי. לא טוב מביאה פה ילדים, גברת. גברת, זה בסדר, הרט נשגבות. נו טוב, מהר להיכנס? זה קרינה קלמין דפליך ציך ציך, אני לא יודע יידיש, כזוכת. נו, להיכנס, להיכנס. נו, מה יש? מה רוצים? חבילה חמה, בבקשה. רק חצי חבילה. אה, ואי אפשר לקבל חבילה שלמה? זה מה יש, גברת. החמה הולנדית? חמה הולנדית, כבר אין מחודש. זו חמה שוויצרית, אקס קלאס פרימה. נו טוב, שיש שוויצרית. אז גברת מחכה קצת, כן? וילד לא נוגע בשום דבר, כן? זה קריסטל, גברת. אני יודעת שזה קריסטל, גברת. גם לנו בבית יש קריסטל. אבל זה רוזנטל. תעמוד ישר, אלכסנדר. תוציא את היד מהאף, אנחנו לא בבית. אני יודע, אנחנו בשוק שחור. מי דיבר כאן שוק שחור? סליחה? אני שמעתי ילד מדבר שוק שחור. לא. אני לא רוצה ילד מדבר אחר כך ברחוב שכאן בבית שוק שחור. לא, גברת, זה נדמה לך. הוא לא אמר כלום, נכון, אלכסנדר? לא אמרתי כלום על שוק שחור. אתה אל תגיד מילה זה בכלל. אל תגיד מילה זה בכלל, אלכסנדר. הנה חצי. אבל יש לך חבילה שלמה. גברת, את לא קליינט לבד פה. אנדר נבוכדן אייסין. וישמק זה בוס. זה טרי? אין מה מריח, אצלי הכל טרי. שתי לירות. שתי לירות? גברת, חברה זה לא תשיג לי אף מקום. מחר תשמי 4 לירות. גברת, זה מאוד ביוקר. לא צריך למכור שום דבר. לא צריך טובות שלך. יעקב, אין צריך לשתוק, יעקב. גברת, את שמעת מה בא לי, תגיד לך. זה המחיר, את רוצה, תקני. את לא רוצה, אל תקני. אלכסנדר תרזיק. יש לך עוד לפני 10? אין לך כסף קטן? לא. רגע. מה את מסתכלת בכסף שלי? לא מסתכל. גברת יעקב, אולי אפשר לקבל, אני ראיתי בפנים ביצים. גברת, זה ביצים של בעלי, כן? אה, אז אולי אפשר לקבל חתיכת בשר? הילד כל כך עיוור. יש בשר עוף, אפשר לעשות מרק. יש עוף טרי? כן, היום הביאו ממשק. תשמע, דוד יעקב, כמה זה? גברת, מה את צועקת פה? השכנים יכול שומע. אבל כמה? אני את עושה לך בזול. יעקב, תכניס בשר עוף. בבקשה. אוי, אוי, אבל זה חי. אני אמרתי לך זה טרי. אני אמרתי לך זה טרי. הנה, תראי איזה בובה. אם את לא רוצה לאכול, זה יכול להביא לך כל יום טרי ביצים. איזה ביצים? זה לא תרנגולת, זה תרנגול. אתה ילד, לא נדבר פה. אלכסנדר, תשתוק. מתי אתה לא נולד? אני יודעת מה זה תרנגולת. אני אמרתי לא צריך ילדים כאן. ילדים זה דרק. הלך לי הגרון, אני שודק אוסמיים.